שלום, הולכים להיות פרק של בוף, נדר דוד, ואנחנו עוד פעם בבטלפילד פליי פור פרי, אבל הפעם אני לא עם מורן, אני עם דני. כמו תמיד. שדני הוא אסאולט שלב רמה, אני לא זוכר. 18. אוקיי, אז למי ש... אוקיי, למי ש... תוהה... אני די גרוע בשוטינג, כמו שאתם רואים, כבר מתתי ואפילו לא יצאתי לשדה הקרב. אז אם אתם לא אוהבים את הסרטון הזה ואתם הולכים אחרי זה לקשקש לי שאני גרוע בבטלפילד, אז תתרכזו עליי שאני... לא, אז יש לכם כפתור של X כזה למעלה בדפדפן, פשוט תלחצו עליו, זה יפתור לכם את כל הבעיות. אז אני אתחיל עכשיו להרוג אם אני יכול. דני, איפה אתה? אני ליד C עם טנק. סבבה, אני בא, אני רוצה גם טנק. אני בעיקר משחק בזה כי זה כיף, אבל אני לא מסוגל להרוג ככה בכמויות גדולות. אני כן, תלוי. תלוי, אתה מת 20, הורגים אותך 30. איפה אתה? אני לא רואה אותך. רואה, הנה אני רואה. אני רואה מישהו עם טנק. אופה, דנוס קילר. אה, תצא מזה, זה באמת. תצא. אתה צריך חיים? לא. אה, לא הזכרתי אולי שאני אמאמן. מה זה, מי זה יורה עליי? לא הזכרתי שאני עם המדיק שלי, עכשיו אני לא עם הצלף. זה בשבילי הוא עושה את זה. טוב, אני בוא. היי, אני רואה שם מישהו. פאק, הוא הרג אותי. אני הרגתי אותו. אני בוא. תציל אותי. ככה עם. בוא נלך. אני אלך מסביב. איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? היי, מי אתה? יופי, הרגתי אותו. רציתי להרוג אותו. לא נורא, אני ארגע. רוצה אמו? אוי! שיט! מה זה? רגע, אני רוצה מסוק, לא מסוק, מטוס אולי. ננסה. אם יש. אה, יש שם נגמש. תיקח. אני די גרוע עם המטוסים. גם. אני רואה אותך, דני. זה כיף להטיס אותו. כן, זה ממש כיף. אני ממש טוב עם הנגמה שלי. כמו שזה קל להשתמש, להטיס מטוס זה לא... כן, תלוי לך. אני שיפרתי את הנגמה שלי. אני רודפים אחריי. אני לא נשארו לי הרבה חיים במטוס הזה. יש לי גבול. אני קופץ. דני, קפצתי ביי. דני. אוקיי, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא יודע, תעזור לי. יאללה. דני, אני מפחד. הם יראו אותי עכשיו. טוב, אני פה. ב-A. יש לי מתקפת פיתה מאחורה. כן, יהרגו אותך, אתה יודע. מתקפת פיתה, הם חצו אותי. תהרגו אותי, זהו. נו מה? ידעתי שזה יקרה, מה? תהרגו אותי עם איזה מטוס בא ו... איפה אתה? אני ליד צי, יש שם. אני לוקח ג'יפ, אני אקח. יש שם איזה מישהו למעלה, יורה. אז אני עולה. איפה אתה? ליד מה? ליד צי. נכון יש את הבניין הגבוה הזה? שואלים עליו צלפים? יש שם מישהו? נראה לי. יש שם מסוק, כן, אני רואה. כן, אני רואה, עכשיו אני הולך. ירה לימני. אופה, זה ימני. מה? לא משנה. יאללה, אני בא איתך. היי, לא. איזה סנייפר... פאק, נו. איפה? איזה סנייפר הרג אותי. בזמן שעליתי. חבל שלא נפלת פה, הייתי מחיי. מחזיר אותך. החיים. חיי אותך. שיט, גם אותי. אני הולך להרוג אותו, אני הולך לעשות נקמה. רגע, מלאי הורי. יאה, ונג'נס. אהבת אותו? כן. בוא נעלה שוב, נעלה. זהו, הוא יחזור לחיים עכשיו, וזה. היי, נו. ועשה ריספאונד. תפשו את צי. ויש שם נגמש. משנה. איך, דני, באמת. עוד פעם, צלף... אמרתי לך שהוא יעשה ריספאונד בירוק. עזוב, תראה. וגם הרגו את זה שהיה למעלה בכלל, לא יודע למה עלינו. אבל ברחתי מהצלף הזה.
ככה אם. המניאק. לא, ככה אם. ובוא, בוא נרד מפה. יאללה. זהו, יש פה מישהו. אחרי. איפה אחרינו, זה? אני צריך לטעון, אני לא יכול ככה. בוא נתחווה פה בפח זבל. בוא. בוא לפח זבל. היי, הצלף שם, אני ראיתי אותו. איפה? עשיתי סקן וראיתי את הצלף. הרגתי אותו. יופי, הרגתי אותו ממה שמעתי. בוא, יאללה. זהו, כבשנו את זה. אוקיי, החגש שלי, אני צריך לטעון ולקחת את כל המונישן שלי בחזרה. טוב, לא משנה, אני בינתיים פה נטפל פה בכמה עניינים. יאללה, עכשיו אני מוכן. Let's cock and load, baby. Let's מה? הרגו אותי. היי, איך אומרים בזה? מה? Oh shit. מה? היי, מטוס, בלי מטוס. פגעתי בו, פגעתי בו. אני לוקח מטוס שוב, דני. יופי. יופי. או, שיט. שיט. יש שם נגמ"ש שהולך להרוג אותי. אני בא עם המטוס, איפה הוא? איפה הוא? הוא ליד צי. כן. עזוב כבר, הרגו אותו כבר. מה באתי? אני אוריד מטוסים ממשהו. פאק, פאק, יש שם 2,000, כולם רוצים להרוג אותי. לא, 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 לא. לא פאניש, לא. הופה, ניצלתי. ואני נוחת על הבניין. הופה, נחיתה חלקה, איפה אתה? אני ליד סי עם ג'יפ. אוקיי, אני רוז. חכה לי. אז אתה לוקח את הג'יפ שם? לא, אני כבר לקחתי, עכשיו אני יורה על איזה צלף. אני בא. יאה, הרגתי אותה. בוא ניכנס ל-A ישר. אנחנו לא צלפים. זה ארבעה פה ג'יפ. אז מה? עם מי אכפת? תביא לי אמו. איפה אתה? אני לידך. וואלה. איפה אתה? לא, נו. מה זה, מה הרג אותך? מטוס. שיט. יש שם מסוק למעלה. נכון בבניין הזה למעלה? יש שם מסוק. כן? אוי, נכון. תורה לי, נו. אני הולך להרג אותו. הרג אותי במקומך, אתה בולט מה זה? איך עכשיו? אני מרקתי את זה. אני מקווה שלא יבוא הצלף הזה ויראה עליי עוד פעם. בזמן שאני עולה. אני עולה? כן, אני רואה אותך. חפה עליך. היי, נו. מה? ירו עליי. נו, עוד פעם. פעם הצלף? איפה הוא? אבל כל הזמן הצלפים יורים עליי בזמן שאני עולה. איפה הוא? מה יש להם? איפה הצלף? עזוב, כבר הרגו אותו איזה שלמעלה. מה אני בכלל תורך? שיט, ראיתי אותו. נו, מה שיט בזה? בוא נלך אליו. בוא נצא אליו. יופי, הרגתי עוד פעם את הצלף הזה. כל הזמן רוצה להופיע. טוב, אני הולך ליד. אני בא איתך. הנה הוא. זהו, ונגנס. ונגנס, או ונגנס, איך שלא אומרים את זה. הרגתי אותו, זהו. שמעת? כן, כן. שמעת משהו משם. מה זה אמור להיות? זהו, נו.
זהר, הנה הוא בא, רואה את זה? זהר, הוא יורה לך. פאקנו. זהר, זהר, תחבי, תחבי. שיט. אני אנסה... תבוא לו מאחור. הוא עדיין שם? פאקנו, כן. רוצה להרוג אותי. שיט, נו. אם הוא יתקרב, אני הורג אותו. כן, הוא מתקרב, מה הוא עושה? הוא רוצה לראות עליך, זה. זהו, עשו לו פאניש. פאק נו, שיט. עשו לו פאניש נראה לי. מה עשו לו? הנה הוא, נו. הוא ירד והוא ירה עליי. אני רואה אותו. לא, אני לא מספיק להחיות אותך. אני אנסה להרוג אותו, אבל. זהו, רק זה. נקמתי את מותך, אחי. תודה. גם אחי מניע אותי. בוא. בוא תחזור לפה, אני פה. איפה אתה? שם? שנייה, עכשיו אני... אין לי מה ללכת, אז אני רץ שם. בוא, אני... היי, הרגו פה חבר שלי. אני רואה אותך. רב, זר, יש פה מלא צלפים. בוא נלך איתו. הוא נראה כאילו הוא יודע מה הוא עושה. סתם. לא, לי הוא לא נראה כזה. לי הוא נראה סתם דוק של... נחמש, בוא ננסה לקחת את הנחמש, ואתה את הטנק, ואז נפרק אותה. לא, חכה, אני את הנחמש, לי יש את ה... טיל ברמה 3. יאללה, אני לוקח את הטנק. ונג'אנס. יאללה. כן, והרגתי את הצלף הזה שכל הזמן הרג אותי. פאק, שיט, שיט. מה? נראה לי ירו עליי, כיוונו עליי עם בזוקה. אני לא יודע מאיפה. זהו, יאללה, בוא נמשיך. אתה מאחוריי? דני, אני לא רואה אותך, אתה מאחוריי? חכה שנייה. פשוט היה את ה... בוא. את האהבה כזה. לא משנה. ויקטורי. ג'י ג'י. למרות שהרגתי רק 5. הרגתי יותר ממך. אני יותר טוב. מתתי כמוך. אבל אני על המסוק קרב, אני אהיה בלעדיך. אני אהיה בלעדיך. הם יתנו לי. מה, הם יורים עליו כאילו... או, הצלחתי. על הלמעלה. נראה לי שמי ש... הנהג של זה הוא ממש נו. טייס או נהג? של הטייס, הטייס כי... הוא משתמש במטוס קרב בשביל... לא, הוא משתמש במטוס קרב בשביל... בשביל טרנספורט. יש, נגמש. צריך קצת לעלות. הכוונת שלי בחוץ שלי. וואו! מה אני עושה? אני מושג עדיין אני טס. לא, פאניש. אני במקום ראשון. אני גרוע במטוס, אז זהו. יופי, הרס אותי מטוס. למה לא? מה? הרס אותי מטוס. הרס אותך מטוס? כן, כי הייתי בנקמש. פיצץ אותך. הרס אותי, פיצץ, אותו דבר. שיט, אני שונא שלי את הדבר. שיט, יש פה... מה? פאק. היה פה נקמש, פתאום... נפגשתי בו. נפגשת בו? סיפורים. סיפורים בעבודה, אה? נעשה את זה אותו דבר, כאילו זה הולך לעבוד. מה זה? שוטגן? מה, מי? איפה? סופר דופר 1998. לא יודע, אחד עם שוטגן.
ספר את הסיפור שלך עם זה שקרה לך האקר, בן. רוונג'. ספר את זה שקרה לך, על זה שקרה לך האקר, בן. הרגתי שש. הרגתי מישהו והוא קרא לי האקר. כמה הרגת עכשיו? מה זה? איפה אתה בכלל? כתוב לי, you just had an accident. אני לא יודע מה... איפה אתה? אני לא רואה אותך. איזה מקום אתה? אני ליד בי, כמעט אתי. איזה מקום אתה? אני לא רואה אותך ברשת. אני ליד בי. הנה, אני מאחוריך, הנה. הנה אני. אני במקום ראשון. בגלל זה אני לא ראיתי אותך. רק את השתיים? וואי, איזה האקר אתה, מה? כן, משהו. בוא איתי. איפה אתה? בוא, נו. בוא נגיע לסי. אופון. בא לי להיות רמבו כזה, לא? כן, אבל אתה לא תצליח. מתאמן. אני לפעמים אני טוב ולפעמים אני יותר גרוע. אני לפעמים אני גרוע ולפעמים אני עוד יותר גרוע. ויש לפעמים שאני עוד יותר גרוע. What this shit? Fuck. מה זה? איזה מישהו הרג אותי עם סכין. טוב, כל עוד אני מקום ראשון? מה אכפת לי? I don't care. מה בא שיהיה? אימאלה, יש פה שתי טנקים. שיט, לא, למה טנק? יופי, הרסו אותו. יופי, הנה אתה. יופי, הרגתי אחד. תרפא אותי, תרפא אותי. לא, זהו, רימון, רימון. פאק, נו. תרוג אותו, תרוג אותו. איזה מישהו יבוא לך. לא, לא הספקתי. שמה אני מחזיר אותך? אני... כדי להרוויח נקודות? כך שתעשה נקמות. בא לי ג'יפ. כן, אבל הוא יותר מהר ממני, מה אני אעשה? טוב, אני... רוצה להראות מלא, נו. עצבן אותי. Fuck this shit! וואי, נו, היה משהו שתקיעות קטנות כאלה מעצבנות. שיט, נו. הזבזתי רימון. נכנס לשטח אויב. נראה לי חכם מצידי. נו מה זה? דני, אני בסי. מה זה ההאקר הזה? הוא רק שש. כל הזמן הורג אותי. 11. זהו, הוא מת. הוא מוכרז בתור מת. אני הכרזתי אותו בתור מת. אני כובש את ציפו. הבור. שיט, שיט. יש צלף למעלה, אבל, ליד ציפ. אתה מוזמן לעזור. צלף ליד. אוי, עוד פעם שכחתי לשים את המסכה שלי. טוב. אני עולה פה לבניין. היי, יש שם מישהו? מה אתה מדבר? יש שם מישהו. איפה? איפה, אני הורג. סוף סוף אני הורג יותר. וואי, איזה חאקר. לא מאמין. כן, אני מבשק משהו. וואי, לא, למה עכשיו תקיעה? מה זה? מה זה? מה קרה? רגע. לא יודע, לא יודע. מה קרה?
אני דרכתי על קליימור, אבל... לא, בדיוק נתקע לי כשעליתי במדרגות, אני לא יודע למה. זה לא נחשב. זה לא הוגן, זה לא פייר. אני אנסה להרוג אותו, נראה לי עושה עוד קליימור, אבל... הסעין. הסעין שם קליימור. הופה. יופי, הרגתי מישהו ברחוק. סוף סוף הרגתי אותו. סוף סוף. איפה אתה? אני ליד די. למה? אני לא יודע מה אני עושה פה. היינו, דג נחש. נגמש. תרגלתי להגיד דג נחש. נלך ל-A. זה נשמע דומי, אבל זה לא. אני לוקח נחמש. מיני טיים. מה זה? יופי. סוף סוף הרגתי יותר ממה שמדתי. מ-D. התבלבלתי, הלכתי ל-A. אני מרגיש נוב. למה? נוב. שיט, יש מישהו ב-A, דני, תעזור. אני צריך ללכת להציל את C. גם את C. יופי, כבר לא צריך. או, נקמה, תוקה נקמה. בוא נראה כמה הרגת, חמש, הרגתי חמש. אני מתתי יותר, זה נכון. איפה אתה? אני ליד C. למה? כי בא לי להיות פה. יודעים מה לעשות בעצם. וואי, נו, מה? סתם מסתובב כמו מפגר. צריך ללכת להציל את בי. איפה שאני עובר חייבים לראות עליך. כן. באמת קשור את זה. נו, למה כל הזמן הרג אותי? לא, את בי קשור, לא את זה. תהרוג את בי סוקו שלוש סבולי. מישהו שם דפוק. בקיצר השני שהמקום שני שלו יהיה. הורג אותי! לא זמן הורג אותי. אז בי הזה. צריך ללכת להציל את די. ואני ליד, אז אני אעשה את זה. עוד מעט תגמר אבל. עוד שנייה. עוד 11. לא טוב, זה לא טוב. טוב, עוד שנייה. ויקטורי, אתה בסדר? טוב, תירשמו לערוץ, תנו לייק, תגובה אם אתם רוצים, וזהו. דני? תמשיכו לצפות. נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות. ביי.